חברים, כאן ברוך שי שמיקל קנשר, ובסרטון הזה אתם הולכים לדעת מאלף ועד תף הכל, כל מה שאתם באמת צריכים לדעת, באמת לבנות מסת שריר ברמה הגבוהה ביותר, אחת ולתמיד. הדבר הראשון שאתם צריכים להבין זה שיש תנאים לבניית מסת שריר, שאם הם לא יהיו, לא יהיה בניית מסת שריר. את התנאים אני עשיתי לכם את העבודה וכתבתי לכם אותם על הלוח. הדבר הראשון זה אנרגיה. כדי לבנות שריר צריך אנרגיה, לא? כן. כי אם לא יהיה אנרגיה אז איך תבנה שריר? הדבר השני זה חלבון. חלבון. מה זה חלבון? קודם כל, השריר בנוי מחלבון, אז אם לא יהיה חלבון, לא נבנה שריר. דבר שני זה נוזלים. משהו כמו 70% מהשריר שלנו הוא עשוי מנוזלים. אז בלי נוזלים אתם באמת לא תוכלו לבנות שריר בשום צורה כלשהי, בשום כוכב. הדבר הרביעי, ואחד הדברים החשובים ביותר, זה גירוי שרירי. במילים אחרות, אימונים. איך להתאמן, כמה לעשות, מה לעשות וכו'. אנחנו עכשיו הולכים לעבור אחד אחד ולפתוח אחד אחד ולהבין בדיוק איך עושים את זה. הדבר הראשון זה אנרגיה. עכשיו יש הרבה שאלות. אחת השאלות הנשאלות ביותר בעולם שלנו בנושא האנרגיה זה האם אפשר לבנות שריר במאזן אנרגיה שלילי. מה זה מאזן אנרגיה שלילי? ברגע שאנחנו אוכלים פחות ממה שהגוף שלנו שורף. אם אנחנו אוכלים יותר ממה שהגוף שלנו שורף, אז כמובן אנחנו יכולים לבנות שריר, אין שום ספק. אבל השאלה היא האם אנחנו יכולים במאזן אנרגיה שלילי, בגירעון קלורי במילים אחרות, שאנחנו אוכלים פחות קלוריות ממה שהגוף שלנו שורף. אם הגוף שלנו שורף נגיד 2500, אנחנו אוכלים 2000 קלוריות, האם הגוף שלנו יכול לבנות שריר? אז זו שאלה נשאלת באמת. אז התשובה היא שכן, אנחנו יכולים. למה? בגלל סיבה מאוד פשוטה. הגוף משלים את האנרגיה החסרה מאיפה? ממאגרי השומן שלנו. יפה. אז פה אנחנו מבינים שכן אפשרי חד משמעית לבנות שריר במאזן אנרגיה שלילי, אבל השאלה היא כמה. והשאלה היא, וגם יש עוד כמה סוגים של אנשים שהם יהיה להם הרבה יותר אפשרי לבנות שריר במאזן אנרגיה שלילי. לצורך הדוגמה, כמו מתאמנים מתחילים. בן אדם שהוא מתאמן מתחיל, הרגישות שלו לאימונים היא מאוד גבוהה. אז כל דבר שהוא יעשה כמעט, הוא יבנה שריר. אז זה בן אדם שיהיה במאזן, אם הוא יהיה במאזן קלורי שלילי, אפילו מאזן קלורי שלילי קיצוני, הוא עדיין יכול לבנות שריר. כי הגוף שלו מגיב לזה ממש טוב. האופציה הראשונה. האופציה השנייה, זה אדם שהוא באחוז שומן מאוד גבוה. אז האדם שהוא באחוז שומן מאוד גבוה, אז ייקח לו לפחות שנה לרדת כל השומן הזה, את ה-30, 40, 50 קילו הזה שהוא צריך לרדת. אז בשנה הזאת, אז הגוף שלו הוא גם מתאמן חדש, 1, 2, הוא גם באחוז שומן מאוד גבוה, ויש לו הרבה מאוד אנרגיה שהגוף לא משתמש בה, והוא ישתמש בה על מנת לבנות שריר. זה הדבר השני. אבל האדם השלישי, שיכול לבנות שריר במאזן אנרגיה שלילי, זה אדם שהוא חדש לאימונים נכונים. לצורך הדוגמה, אדם שעד עכשיו התאמן כמו מפגר ולא ידע מה הוא עושה בשום צורה כלשהי, פתאום הוא התחיל לעשות אימונים נכונים, אז הוא יבנה שריר מטורף במאזן אנרגיה שלילי. הדבר הרביעי זה כל בן אדם. כל בן אדם יבנה שריר במאזן אנרגיה שלילי. הכל תלוי בדבר אחד, ליתר דיוק. האימונים במקום הנכון. אם האימונים במקום הנכון או לא, זה כבר נפרט בהמשך. ואיך לדעת. יפה. זה הדבר הראשון. הדבר השני, זה חלבון. הדבר השני, כדי לבנות שריר ברמה הגבוהה ביותר, זה חלבון. מה זה חלבון? יש לנו, קודם כל חלבון, הגוף שלנו לא צריך חלבון. הגוף שלנו צריך חומצות אמינו. מה זה חומצות אמינו? בכל מאכל שיש בו חלבון, שעכשיו נפרט מהו, יש בו, הוא מורכב בעצם מחומצות אמינו. מה זה חומצות אמינו? חומצות אמינו במילים אחרות זה בעצם, בוא נגיד שאכלנו עכשיו חזה עוף, אז הוא עשוי מדבר שהוא נקרא חומצות אמינו. זה כמו תיקח בית ותבנה אותו עם לבנים. הלבנים זה בעצם חומצות אמינו. אז הגוף שלנו צריך בעצם חומצות אמינו על מנת לבנות שריר, כי השריר עצמו עשוי מחומצות אמינו. אחד מהחומצות אמינו הניכרות ביותר זה קולוגן. אז בואו נדבר על זה עכשיו. בכל מקרה, יש לנו שתי סוגים של חלבון שאנחנו מביאים מהאוכל. חלבון מלא וחלבון ריק. חלבון מלא זה בשר, עופות, דגים, ביצים ומוצרי חלב וסויה. סויה זה החלבון היחידי מהצומח שהוא אשכרה חלבון מלא. מה זה חלבון מלא? מה זה חלבון ריק? חלבון מלא זה חלבון שהפרופיל חומצות אמינו שלו הוא מלא. זה אומר שיש בו מספיק חומצות אמינו ואת כל חומצות האמינו החיוניות שהגוף שלנו אשכרה צריך בשביל לבנות שריר. ולעומת זאת בחלבונים כמו חומוס, כמו אפונה, כמו גם בחלבון חיטה, בגלוטן, הרי יש שם חלבון, סבבה? אבל החלבון הזה הוא חלבון ריק. אז החלבון הזה הוא לא משתמש באמת לבניית שריר. למרות שזה דבר שהוא שנוי במחלוקת, באופן כללי, כדי להיות בטוחים באמת שאתם בונים שריר ברמה הגבוהה ביותר, אתם צריכו להכניס חלבון. עכשיו, אז כמה חלבון אתם צריכים לאכול ביום? 1.6 ל-2.2 גרם חלבון על כל קילו במסת גוף רזה שלכם. במילים אחרות, השומן שלנו בגוף לא צריך חלבון. מה שכן צריך חלבון זה כל שאר הגוף. אדם שוקל 100 קילו על 10% שומן, זה אומר ש10 קילו מהגוף שלו הוא שומן.
ה-10% האלה לא צריכים חלבון. אתה לוקח 90 קילו, מכפיל אותו כפול 1.6 או 2.2, בממוצע 2, זה אומר שהוא צריך לאכול 180 גרם חלבון ביום, הכי פשוט שיש. זה מסדר את העניין של בן אדם שהוא עכשיו שמן. בן אדם שהוא שמן מאוד עכשיו, נגיד הוא גובה 1.70 מטר ושוקל 170 קילו. אז הוא לא צריך לאכול 340 גרם חלבון ביום, אתם מבינים? יפה. אז עכשיו סיברתי לכם את האוזן בנושא הזה של החלבון. עכשיו בואו נדבר שנייה אחת על נוזלים. כפי שאמרתי, רוב השריר שלנו עשוי מנוזלים. אז אם לא יהיה נוזלים, לא נגדל מסת שריר. יפה. כמה נוזלים צריך ביום? תקח את המשקל גוף שלך, תכפיל אותו כפול 40, זה הנוסחה בערך של נוזלים שאתה צריך לשתות ביום, על מנת לבנות שריר ולמד שהגוף שלנו יהיה הכי בריא והכי יעיל בעזרת השם. כמובן זה דבר משתנה מאוד מאדם לאדם, וגם בחורף או בקיץ, וגם באופן הפעילות היומיומית שהאדם נמצא בו. אדם שיושב במשרד עם מזגן יצטרך פחות נוזלים לעומת אדם שעובד בשמש. נקסט. הדבר הבא, גירוי שרירי. עכשיו, גירוי שרירי זה נושא מאוד נרחב שעליו נדבר הרבה. גירוי שרירי, יש לנו 3 סוגים של גירויים שריריים. גירוי שרירי אחד זה בעצם השורף הזה שאתם מרגישים. אתם לוקחים משקולת ואתם מבצעים כפיפת מרפקים, ואז אתם מרגישים את השורף הזה. השורף הזה זה נקרא הצטברות של לקטט. זה לא מעיד שאתם גדלים מסת שריר. זה שאתם מרגישים את השריר, בטח שמעתם את זה, יש לך קשר מוח שריר? אין לך קשר מוח שריר. קשר מוח שריר זה בולשיט. אתם לא צריכים להרגיש את השריר על מנת שהוא ייבנה לכם. אתן לכם דוגמה, אם עכשיו אני אכווץ חזק את הבייספ שלי, חזק בכל הכוח, הוא ישרוף לי. האם אני אגדל מסת שריר מזה? התשובה היא לא. עוד דוגמה, אם אני אקח בן אדם שהוא עצם, הוא רץ 42 קילומטר מרתון, שורף לו אטומים, שורף לו האם של אטומים, אבל האם הוא גודל מסת שריר? לא, התשובה היא ממש לא. יפה. אז כל החכמולוגים האלה שאומרים שלכם שאתם צריכים להרגיש את השריר ושישרוף לכם השריר כדי לבנות שריר, אז תעיף וזרקו אותם מהחלון כי הם לא מבינים כלום מהחיים שלהם. יפה. הדבר הבא, אמרנו בעצם סטרס, יש לנו סטרס מטאבולי, שזה בעצם הסתברות של לקטט, שזה כלום ושום דבר. 2, יש לנו נזק שרירי, שתכף נדבר עליו. והדבר האחרון, יש לנו עומס מכני. נזק שרירי, לא משנה מה נעשה. אם אנחנו נגיע קרוב לכשל באימונים שלנו, תמיד יהיה לנו נזק שרירי. השאלה הנשאלת, האם אנחנו נדרש נזק שרירי אמיתי כדי לבנות שריר? התשובה היא לא. למה? נזק שרירי הוא דווקא הפוך, הוא מונע ממנו לבנות שריר. אתן לכם דוגמה. בואו ניקח את האצן שלנו. האצן שלנו במאזן קלורי חיובי, הוא אוכל מספיק חלבון, הוא שותה גם מספיק נוזלים, והוא גם יש לו הרבה מאוד נזק שרירי, כי הוא רץ למרחקים עוד ארוכים. ראיתם את האצנים, לא? יש להם רגליים של תרנגול הודו. אז לא, אתם לא צריכים נזק שרירי כדי לבנות שריר, חברים. מה שכן, משהו שחשוב להבין, אין לנו מה לעשות עם זה. תמיד, לא משנה מה נעשה, תמיד יהיה לנו הסתברות של לקטט, ותמיד יהיה לנו נזק שרירי באימונים. מה שאנחנו יכולים לעשות זה למזער את זה. אבל תמיד יהיה. בגלל זה, זה גם בנוסף לתנאים לבניית מסת שריר. כי יש אנשים שיגידו לכם, שומע, ברגע שאתה מתאמן, אתה עושה נזק שרירי, ואז פצעת את השריר, ואז הוא נבנה מחדש כי הוא מתרפא. זה בולשיט אחד גדול, זה לא עובד ככה, בסדר? כדי לבנות שריר צריך עומס מכני, וזה הדבר השלישי, עומס מכני. אני אחזור את זה 200 פעם אם צריך. עומס מכני. מה זה עומס מכני? שברגע שאנחנו מרימים משקל שהוא קצת גדול עלינו, אבל לא יותר מדי, הגוף שלנו מאותת למוח בעזרת המערכת העצבית שלנו, גבר, אני פה גוסס, אני חייב שתגדיל ותחזק את השריר ותבצע אדפטציה, במילים אחרות הסתגלות כזאת או אחרת, על מנת שאני אבנה אשכרה שריר פה. אז זה עומס מכני. איך עושים את זה? עכשיו נדבר. אז בואו נדבר על גירוי שרירי. בגירוי שרירי יש רק דבר אחד לדבר עליו. בעצם זה אימונים. אימונים יש 7 פרמטרים, שאם כל אחד ואחד מהם יהיה במקום הנכון, האימון יהיה מושלם. נחזור לזה שוב פעם. יש 7 פרמטרים, שכל אחד ואחד מהם חשוב באותה מידה. אין דבר אחד יותר חשוב ודבר אחד פחות חשוב. כולם חשובים. ברגע שיש הכל איזון מדהים, תקדם כמו שלא התקדמת בחיים שלך. בהבטחה. הדבר ראשון, בחירת תרגילים. יש הרבה מאוד תרגילים בחדר כושר, המון. אני יכול עכשיו לפרט לכם אם אתה רוצה 20 תרגילים לחזה רק. בסדר? אבל כדי להבין באופן חד משמעי מה התרגיל הטוב ביותר, אני אתן לך 3 פרמטרים שהם ילכו איתך לאורך כל החיים שלך. הדבר הראשון, אתה אוהב את התרגיל. למה זה חשוב? כי ברגע שאתה אוהב את התרגיל, אתה תוכל להתמיד בו לאורך זמן. אז האהבה של התרגיל הוא אחד הדברים החשובים ביותר, כי ההתמדה
זה שם המשחק. אני לא רוצה שתבחר תרגיל שתאהב אותו לחודש. אני רוצה תיקח תרגיל ותשתמש בו 20 שנה מהיום. 20 שנה. אני עושה פול עליון מהיום הראשון שנכנסתי לחדר כושר, ועכשיו. אני כבר מתאמן 9 שנים. יפה. אז זה הדבר ראשון. אוהב את התרגיל. הדבר השני, שאתה יכול אשכרה להגיע איתו לכשל מוחלט. כשל מוחלט, יש תרגילים שאתה לא יכול להגיע איתם לכשל. הם קלים מדי, או הם מוזרים מדי, הם כואבים מדי, הם לא נוחים. התנגדות לא מגיעה מהמקום הנכון שאתה תוכל להגיע איתו באמת לכשל. אז תבחר תרגיל שאתה תוכל להגיע איתו לכשל מוחלט ברמה הגבוהה ביותר. זה הדבר השני. הדבר השלישי זה התקדמות. אם נגיד אני אבחר את התרגיל שכיבות צמיחה. שכיבות צמיחה בלי משקל עליי, בוא נניח. אז אני אעשה בחודש, חודשיים, 3, 4, שנה ראשונה, זה יהיה לי אפקטיבי, אני אעשה 50, אפילו 100 חזרות אני אצליח. אחרי שנה שאני אעשה שכיבות צמיחה, זה כמו מים. אני באופן אישי הגעתי למצב שהייתי עושה 100 שכיבות צמיחה בנשימה אחת. זה לא מאתגר אותך מספיק. יפה. אז צריך דוגמה, להוסיף משקל על הגב בשכיבות צמיחה. אתה מבין? אז צריך למצוא תרגיל. 1, שאתה אוהב אותו, 2, שאתה יכול להגיע איתו לכשל, 3, שאתה יכול להתקדם איתו. יפה. זה בנוגע לבחירת תרגילים. עכשיו בוא נדבר שנייה אחת את הטכניקה. אי אפשר לדבר על בחירת תרגילים בלי לדבר על טכניקה. עכשיו, טכניקה זה דבר מאוד פשוט. הרבה אנשים מסבכים עניינים. אני אגיד לך, אחד הדברים החשובים ביותר שצריך להבין, שיש הרבה מאוד אנשים שיש להם אינטרס. תגידו לך, הטכניקה שלך על הפנים. טכניקה שלך אתה תיפצע מטכניקה. קודם כל, מטכניקה אפשר להיפצע. בוא נתחיל מזה ככה. אם אני ונזיר שאולין, עכשיו נעשה תחרות, והוא יעשה את השפגטים שהוא יכול לעשות ואת הסלטות ואת העניינים, ואני אנסה בדיוק לחכות אותו 100%, מה יקרה? אני אפצע, אני אלך לבית חולים חצי שנה, אני לא אצא משם, חס וחלילה. אתה מבין? למה הוא לא ייפצע? כי הוא רגיל. אז התשובה היא מאוד פשוטה. טכניקה זה לא דבר שפוצע, אלא ניהול עומסים שגוי. אם עשית תנועה מסוימת שאתה לא רגיל אליה, עם משקל גבוה יותר, בזמן נמוך מדי, אתה תיפצע. אז טכניקה לא גורמת לפציעה, אבל מה שכן, טכניקה יכולה לגרום לחוסר התקדמות. למה? כי אתה לא פוגע בשריר המטרה בצורה הטובה ביותר. אז כדי לדעת, הטכניקה הכי טובה שיש, אתה צריך ללמוד אנטומיה, ולזה אין שום דרך אחרת. זאת אומרת שאתה חייב לשבת וללמוד אנטומיה. זה אומר, אם אתה רוצה לעבוד על הבייספס, אתה צריך לדעת שתנועה האנטומית של הבייספס זה כפיפת מרפק. כאן לגבי הטרייספס, פשיטת מרפק, כאן לגבי החזה, קירוב כתף, כאן לגבי הכתפיים, הרחקת כתף, של לחיצת כתף, מה זה? זה הרחקת כתף, הרחקה אופקית וכו'. צריך להבין אנטומיה. אני יכול עכשיו לעבור איתך על הכל וזה בסרטון אחר נעשה, בעזרת השם. יפה. זה בנוגע לטכניקה. טכניקה זה דבר פשוט. אל תאמינו לכל דביל אחד שאומר לך שהטכניקה שלך לא טובה. אתה צריך קודם כל, וגם טכניקה זה, צריך להבין שטכניקה זה גם דבר אינדיבידואלי מאוד. כי יש אדם שהעצמות שלו ארוכות יותר, קצרות יותר, בסקואט בכלל. סקואט זה עולם שלם לחלוטין, שילך לעשות אשכרה סקואט בצורה נכונה. למה? כי לכל אדם יש העצם שלו ארוכה, קצרה יותר, הפלג גופנו שלו, הטורסו, קצר יותר, ארוך יותר. זה משתנה מאוד מאדם לאדם, זה גם תלוי. יש כמה סוגים של סקואט. יש הייבר, לואובר, יש סומו סקואט, סקואט צמוד, יש הרבה סוגים של סקואט. אז כל אחד ואחד לפי המטרה שלו ולפי המבנה גוף שלו צריך להתאים עבורו טכניקה. יפה. אני מקווה מאוד שלא סיבכתי אתכם. עכשיו לדבר הבא. נפח. מה זה נפח? נפח זה במילים אחרות כמות סטים שבועית. כל אחד יכול להגיד נפח איך שהוא רוצה. נפח זה כמות סטים שבועית שהאדם עושה בשבוע לכל שריר ושריר בגוף. עכשיו, לנפח אין תשובה אחת משמעית. כי זה אינדיבידואלי מאוד מאוד בין כל אדם ואדם. אבל אני אתן לכם פה את המשוואה. המשוואה היא מאוד פשוטה. נפח ואינטנסיביות. אינטנסיביות זה כמה אני דוחף את עצמי בסט עצמו. יש 3 סוגים של אינטנסיביות. קרוב לכשל, כשל ומעבר לכשל. זה אומר ששלושת הדברים האלה הם יהיו אפקטיביים. במילים אחרות זה נקרא חזרות אפקטיביות. אני אתן לכם פה את הנוסחה, שימו לב. צריך שיהיה איזון בין הנפח לאינטנסיביות. ככל שהאינטנסיביות גבוהה יותר, ככה הנפח צריך להיות יותר נמוך, ככל שהנפח יותר גבוה, ככה האינטנסיביות צריכה להיות יותר נמוכה. כמה הנפח מומלץ? איפשהו בין 6 לשריר בשבוע, לקרוב ל-20 סטים בשבוע לשריר. זה משתנה מאוד באדם לאדם, בגנטיקה לגנטיקה, כמה יכולת התאוששות יש לאותו בן אדם. כמובן גם בין שריר לשריר, נגיד שריר הבייספס או הטרייספס יקבלו פחות סטים בשבוע לעומת החזה או הגב או הרגליים. הבנתם? יפה. בנוגע לאינטנסיביות, כמה צריך לדחוף את עצמנו, כפי שאמרתי, או קרוב לכשל או כשל או מעבר לכשל. אני
כמעט בכל הסטים שלי מגיע לכשל, כי אני באדם שמאמין באינטנסיביות גבוהה, לעומת נפח. אני עושה נגיד 10 סטים בשבוע לשריר גדול, במקסימום, סבבה? במקסימום, יש שבועות שפחות, יש שבועות שיותר לא יקרה. למה? כי אם אני עושה יותר אני לא אתאושש מזה, ואז אם אני לא אתאושש מזה אני לא אתקדם. דבר הבא, תדירות, כמה פעמים בשבוע צריך להתאמן? אני מצאתי מהניסיון האישי שלי, על כמעט אלפי מתאמנים, כמעט אלפי, זה עוד לא אלפי, בעזרת השם, אני מצאתי שבאזור 4 אימונים בשבוע זה יהיה האופטימלי ביותר. אבל כן צריך לסדר את זה שיהיה לפחות פעם וחצי על כל שריר בגוף. לדוגמה, אחד התוכניות אימונים שאני הכי אוהב זה נגיד פוש פול רגליים, השלמת נפח שבועי. בהשלמת נפח שבועי אנחנו שמים קצת מכל דבר, כדי בעצם להשלים את הנפח שאנחנו צריכים. זה מהניסיון שלי, התוכנית אימונים הכי אופטימלית שיש. כן אפשר לעשות 5 אימונים בשבוע, כן אפשר לעשות 6 אימונים בשבוע, אפשר לעשות גם 7 אימונים בשבוע. היה לי תקופה בחיים גם שעשיתי 7 אימונים בשבוע, ואפשר לעשות גם אימון אחד. אימון אחד יותר טוב מ-0, עם 2 אימונים יותר טובים מ-1, 3 אימונים יותר טובים מ-2, 4 אימונים יותר טובים מ-3, 5 אימונים זה גבולי מאוד, יכול להיות כבר שאתה מתאמן יותר מדי, 6 אימונים, רוב הסיכויים שתמיד 6 אימונים יהיה גרוע מאוד, 7 אימונים בשבוע כבר גרוע עוד יותר. אנחנו מדברים פה על פיתוח גוף, אנחנו מדברים פה על אימונים בחדר כושר אינטנסיבי. אם אנחנו מדברים פה על אימוני לחימה, אתה יכול גם לעשות 30 אימונים בשבוע, זה לא יזיק, להפך זה רק ישפר. יפה, זה בנוגע לתדירות. התקדמות מאימון לאימון, או במילים אחרות פרוגרסיב אוברלוד. זה לדעת בדיוק האם אתה מתקדם, האם אתה בדרך הנכונה, ואם כל מה שהזכרנו עכשיו, כל מה נכון, אתה צריך לבצע פרוגרסיב אוברלוד, התקדמות מאימון לאימון. אני אתן לך 3 פרמטרים שאתה תדע בדיוק אם אתה מבצע אותם, אתה תדע בדיוק אם אתה מתקדם או לא מתקדם. דבר ראשון, אתה עושה יותר חזרות עם אותו משקל, מאימון לאימון, משבוע לשבוע, מחודש לחודש. או שאתה עושה יותר משקל על אותם חזרות. לצורך הדוגמה, אמרו לך 8-12 חזרות, אז אתה עושה 8-12 חזרות, שבוע קודם עשית 60, שבוע עכשיו עושה 65 קילו ל-8-12 חזרות. וואו, איזו התקדמות מדהימה. תוך זמן קצר אתה תראה תוצאות מטורפות. הדבר השלישי זה טכניקה שלך משתפרת, השליטה שלך יותר משתפרת באימונים, הטווח תנועה שלך יותר משתפר. צריך תמיד לשפר משהו, זה הפרמטר השישי בעצם של התקדמות מאימון לאימון, או במילים אחרות פרוגרסיב אוברלוד, או מ-CSF. הדבר השביעי, איזון. צריך שיהיה איזון מאוד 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 מדויק בין בחירת התרגיל שבחרת, לבין הטכניקה שאתה עושה, לבין הנפח, לבין האינטנסיביות, לבין התדירות וההתקדמות מאימון לאימון. אם לא יהיה איזון כמו שצריך, אתה לא תתקדם. איך לדעת באמת אם אתה מתקדם או לא? כדי להבין אם אני מתקדם או לא מתקדם, צריך קודם כל להבין מה גורם לי ההפך, לא להתקדם, חס וחלילה. מה שגורם לא להתקדם זה אחד משתי סיבות, או יותר מדי תשות, או פחות מדי תשות. מה זה יותר מדי תשות? אני מתאמן אחת לחודש. אם אני מתאמן אחת לחודש, כפרה, אתה לא מתקדם בחיים ככה. לעומת זאת, אם אני עושה יותר מדי, אין לי מספיק התאוששות, אני מתאמן 7 אימונים בשבוע, צריך לדוגמה, אין מצב להתקדם ככה, במידה ואתה מתאמן ממש אינטנסיבי ובצורה הנכונה. אתה לא תתקדם מזה בחיים. או יותר מדי התאוששות, או פחות מדי התאוששות. יפה. אחרי שהבנו את זה, אני אתן פרמטר אחד, שאם הוא במקום הנכון, אתה מתקדם, אתה בדרך הנכונה. אם לא, תשנה משהו. הפרמטר הזה הוא התקדמות מאימון לאימון. אם אתה רואה שאתה מתקדם, אם אתה רואה שאתה מתחזק, אם אתה רואה שאתה משתפר באימונים עצמם, משקלי עבודה וכו', כמו שדיברנו בפרק של ההתקדמות מאימון לאימון, אז אתה מתקדם. אם לא, אתה לא. חברים יקרים, אם הגעתם עד לכאן, אנחנו רוצים לתת לכם מתנה. בדקות הקרובות הולך להישלח לכם הצעה מפורטת לפגישה אחד על אחד איתנו, והפגישה הזאת תטיס אתכם 300 צעדים קדימה, ותיתן לכם תוכנית פעולה ל-90 ימים הקרובים. נתראה בפגישה.